זה היה משהו קטן שלא הרגשתי את הדחיפות של זה. ואז דחיתי את זה, שכחתי מזה, ומה? זה הפך להרגל. זה בדיוק מה שאחד המאמנים שלי אמר לי פעם. כן, אם אתה תשתנה, הכל ישתנה בשבילך. עזוב את הממשלה רגע, עזוב את המיסים, עזוב את יוקר המחיה, שכח מזה. הוא אמר, אם אתה תשתנה, הכל ישתנה בשבילך. לא הבנתי את זה עד הסוף. שאלתי איך מתחילים. אז הוא אמר לי, בפילוסופיה שלך. מה זה אומר? מה שאתה מכניס לראש. איך אתה חושב. תתחיל לאסוף רעיונות חדשים ומידע חדש. תתחיל להיחשף. לקבל החלטות יותר טובות לגבי מה נכון יותר בשבילך. שים לב למה שאתה מוציא מהפה ולפי איזה ערכים אתה בוחר לחיות. הוא אמר לי, אני אומר לך, אם תשתנה, הכל ישתנה. אם לא תשתנה, הכל יישאר אותו דבר. ברגע ששיניתי את הפילוסופיה הזאת, כבר הבריאות שלי נהייתה יותר טובה. הערנות שלי השתפרה. גם מערכות היחסים, אפילו השכר. בקיצור, צירפתי לינק בביו עם סרטון ארוך יותר שמסביר על הנושא.